Whoa! סיפור על שלושת החזירונים. Give me the startly that you feeling okay? I said we don't feel much, Jenna. כשהאימא But כבר you הזדקנה didn't take מאוד, it well. You והילדים היו are מספיק like a בוגרים, subscribe and you שלחה אותם must come לחפש back. את מזלם בעולם הגדול. Well, it's pretty much החזרזיר Alice, which you הראשון mine. היה מאוד Indeed, עצלן. we have our אני לא מוכן petition. ללכת כל What כך does this רחוק mean? בשביל לבנים. אני רוצה לעבוד פחות ולנוח יותר. Marshmallow. הוא בנה את ביתו מהר And I'll take the לקש. list. You're going to school. החזרזיר השני היה פחות עצלן מאחיו. So, hey, what brings you back to my crib? אבל What עכשיו is the אני game? קצת עייף. I'm like, oh, תלך please, לנוח מעט. kind of אני guilty, אבנה את הבית kind of מוקלט, uncertain. הם בטח יותר No one else חזקים. speaks. I want to talk about this bit. This here, like it's apple. Wow, okay, החזרזיר האחרון היה חרוץ מאוד. it's הוא fine. עבד קשה It's כל just- היום ובנה את Stop ביתו reading! חזקות. הבית היה And you are not my ויציב, brother. עם אח I ואהובה. want to confirm. Get to היה נראה Dorothy. שהבית שלו יכול לעמוד ברוחות החזקות ביותר. למחרת עבר הזאב במקום בו גרו החזירונים. Yeah, והנה I hope לפניו it's בית chocolate הקש too. Alright, you של should tell me the החזרזיר let's הראשון. go to go. הזאב הרעב הריח משהו טעים. חזרזיר! Yes, of course, come on. חשב Mr. לעצמו, Milk, החזרזיר Mr. הזה יהיה Milk, מנה no. נפלאה לארוחת הערב שלי. הזאב Not right now. So last חזרזיר time. קטן, חזרזיר Last- קטן, תן No. לי להיכנס. Wait. לא, לא, לא. Everybody up. בשום פנים ואופן לא. Everybody up. הזאב חשף את שיניו הגדולות ואמר, אם כן, אני אנשוף ואנשוף Come on. ואעיף את הבית שלך. נשף ונשף, נשף ונשף. והעיף את הבית כולו. הזאב פער את פיו כדי לבלוע את החזרזיר המסכן, אבל ברגע האחרון החזרזיר ברח מן הזאב ורץ מהר להסתתר אצל החזרזיר השני. הזאב המשיך במורד השביל ועבר ליד הבית השני, שהיה עשוי מקלות. הוא הריח את החזירונים בתוך הבית וחשב לעצמו, החזירונים האלה יהיו ארוחת ערב נפלאה בשבילי. הוא דפק בדלת וצעק, חזירונים קטנים, חזירונים קטנים, תנו לי להיכנס. לא, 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 בשום פנים ואופן לא. הזאב חשף את שיניו ואמר, אם כן, אני אנשוף ואנשוף ואעיף לכם את הבית. נשף ונשף, נשף ונשף, והעיף את הבית כולו. שני החזירונים הקטנים נותרו עומדים לפני הזאב הנורא. הזאב הרעב ניסה לתפוס את שני החזרזירים בבת אחת, אבל גם הפעם החזירונים הצליחו להתחמק משיניו. הם החלו לברוח חיש מהר אל עבר ביתו של החזרזיר השלישי. הזאב הכועס רדף אחריהם במורד השביל וכמעט תפס אותם. שני החזירונים הספיקו להיכנס לבית עשוי הלבנים בדיוק בזמן, וטרקו את הדלת מול פניו המופתעות של הזאב. שלושת החזירונים הצטופפו בבית, רועדים מפחד. הוא הריח את שלושת החזירונים מאחורי הדלת. הזאב היה כבר עייף ורעב מאוד. זאת תהיה ממש סעודת מלכים, חשב לעצמו. הוא נקש בדלת ואמר, חזירונים קטנים, חזירונים קטנים, תנו לי להיכנס. לא, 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 בשום פנים ואופן לא. הזאב חשף את שיניו ואמר, אם כן, אני אנשוף ואנשוף ואעיף לכם את הבית. הוא שאף ונשף, ושאף ונשף, ושאף ונשף, ושאף ונשף, ושאף ונשף, אבל לא הצליח אפילו להרעיד את הקיר הבוט. הזאב התייאש. מה קורה? אני לא מסוגל לשאוף יותר חזק. הוא התרגז מאוד והכריז, אין בעיה, אני ארד דרך הערובה שבגג ואתפוס אתכם. החזירונים הקטנים הבינו מה הזאב הולך לעשות. הם הניחו סיר מלא מים באח שמתחת לערובה והבעירו בו את האש. ברגע שהזאב ירד, הם הסירו את המכסה מהסיר
והזאב נפל אשר לתוך המים הרותחים. אך הזרזיר הקטן קפץ וסגר את המכסה. כך ניצלו 3 החזירונים מהזאב הרע. Bila jednom davno mama prasica i njena 3 praščića. Siromašna je bila mama prasica. Nikada za svoje praščiće nije imala hrane. Kad su narasla njena djeca, mama ih je poslala u svijet trbuhom za kruhom. Prvi je praščić bio strašno tijedan. Kad je trebalo graditi kuću, rekao je: "Ne da mi se nositi cigle. Radije bih cijelo popodne odmarao." Uopće nije volio raditi, pa je sagradio kuću od slame. Drugi je praščić bio malo bolji od njega, ali ni njemu rad nije bio drag. "Neću ni ja nositi cigle. Drvo je snažnije od slame. Radije ću izgraditi drvenu kuću. Ali sad sam tako umoran. Bolje je popodne odmarati nego raditi." I tako je drugi praščić sagradio drvenu kuću. Kad je posao bio gotov, 2 su se praščića cijelo popodne igrala, plesala i pjevala. Treći je praščić radio cijeli dan i na kraju sagradio kuću od cigle. Čvrstu kuću s kamenom teći i dimnjakom. Vidjelo se izdaleka da bi njegova kuća izdržala i najsnažniji vjetar. Idući dan, ulicom u kojoj su živjela naša 3 praščića, prođe vuk. Kada ugleda slamnatu kuću prvog praščića, približi se, ponjuši je i kaže: "Ovdje živi svinja. Rado bih danas za večeru pojeo malo svinjetine. Njam, njam." Vuk kuca na vrata i pozove: "Praščićo, praščićo, pusti me unutra." "Ne, svinjo, ne." "Ako je tako, onda ću puhati i puhati i otpuhati te kočo." I tako je vuk zapuhao i puhao i otpuhao kuću. Odmah je potom otvorio usta široko i zagrizao najjače što je mogao. Ali praščić mu je pobjegao i u kući svoga brata našao utočište. Vuk nasevi niz ulicu i dođe do kuće drugog praščića. Nanjuši u njoj male prasce i gladan pomisli kako bi divna večera to bila. 2 praščića. Vuk kuca na vrata i dozvoli: "Praščići, praščići, pustite me unutra." Ne, tako svega bude." "Ako je tako, onda ću puhati i puhati i otpuhati vam kuću." I tako je vuk zapuhao i puhao i otpuhao kuću. 2 su praščića ostala stajati pred strašnim vukom. Vuk ih je odmah pokušao uloviti, ali njegova su prodržljiva usta zagrizla samo zrak. Naši su prasci pobjegli koliko su ih papci nosili. Vuk ih je cijelom ulicom lovio i gotovo ih uhvatio, ali su na vrijeme stigli do ciglene kuće 3. reda i zapili vratima vuku pred nosom. 3 mala prasca su se skupila, drhteći od straha pred strašnim vukom. Vuk nije cijeli dan jeo, a od silnog trčanja za praščićima je jako gladnio. 3 praščića na okupu mirisala su na najukusniju večeru. Vuku su zacurice rasle. Znao je da ga s druge strane zida čeka prava gozba. Vuk i na 3. kući kuca na vrata i dozvoli: "Praščići, praščići, pustite me unutra." "Ne, ne, ne, tako
ako nam svega ne? Ako je tako, onda ću puhati i puhati i otpuhati vam kuću. I tako je vuk zapuhao i puhao i puhao. Trudio se iz petnih žila, puhao kao nikad u životu. Kuću nije otpuhao. Kad mu je na kraju ponestalo daha, zavapio je: "Ne mogu više puhati!" Kad je shvatio da ne može više, takav umoran i gladan, otpuhati kuću, vuk se razljutio i glasno najavio: "Spustit će se kroz dimnjak, ući vam u kuću i svu trojicu vas pojesti. No u kipuću vodu." Prašio kraj strašno